נסתר, מוצפן ונעלם, ספר הזוהר. הם חשבו עלינו כשכתבו את הספר. עלינו. המאה השנייה לספירה. ממלכת יהודה הקטנה נאנקת תחת הכיבוש הרומאי. בית המקדש השני, היסוד של מדינת היהודים, נחרב ונשרף. אבל רוחה של יהודה לא נשברה. לוחמיו של בר כוכבא ממשיכים להילחם בעוז ובאומץ. הצבא הרומי האדיר שכבש חצי עולם פתאום מוצא את עצמו חסר אונים מולם. אך הפערים בין הצבאות גדולים מדי. המרד מדוכא בנחישות ובאכזריות. במטרה לשבור סופית את רוחו של העם, המורה הדגול רבי עקיבא נידון להוצאה פומבית להורג. אלו ימיו האחרונים. לצידו נמצאים 5 תלמידיו. אבל איפה כל השאר? הרי היו לו תלמידים רבים. 24,000 תלמידיו של רבי עקיבא מתו בגלל שנאת חינם. הם נפלו מדרגה של אהבה הדדית לקנאה, גאווה ואגואיזם, ונעלמו כלא היו. רבי עקיבא יודע שגורלו נחרץ. זו ההדרכה האחרונה שיעביר לתלמידיו. רבי שמעון בר יוחאי, הרשב"י, הוא אחד מהם. מסתורי, מלומד בניסים, הוא ציפה רק לנס אחד, איך להעלות את העולם הזה, המלא צרות וייסורים, לאהבה, הרמוניה, לבורא. וזו בדיוק הסיבה שגרמה לרומאים לראות בו איום. אותה הרוח החופשית שהוא הקרין. בתחילה הם הוציאו להורג את המורה שלו, רבי עקיבא, ולאחר מכן פנו לחפש אחריו. במטרה להוציא להורג גם אותו וגם את בנו, אלעזר. אבל הרומאים לא הספיקו להגיע אליהם. הבן ואביו נעלמו ביערות בנהרי הגליל. ומרגע זה ואילך מתחיל הסיפור של כתיבת ספר הזוהר. בצפון ארץ ישראל, למרגלות הכפר פקיעין, מתחבאת לה מערה קטנטנה. היא מסוגלת להכיל 2 אנשים בדוחק. במערה הזו מתגוררים רשב"י ובנו במשך 13 שנים. הם ניזונים מחרובים וממי מעיין שנובע בקרבת מקום, וזה מספיק להם, משום שעיקר המזון שלהם הוא מזון רוחני. דווקא כאן, במערה חשוכה ולחה, ההרמוניה של הבריאה נפתחת בפניהם במלואה, אהבה אינסופית שמנהלת את העולם. הבורא מתגלה להם. הם מגיעים להבנה שהייעוד של כל אדם שחי על פני כדור הארץ הוא לגלות את הבורא. וגם התפקיד האישי שלהם מתבהר להם. עליהם לכתוב ספר שיסביר איך לגלות אותו, צעד אחר צעד. איך לגלות את הכוח העליון של הטבע. אבל מחפשים אחריהם, ממתין להם עונש מוות. כתיבת ספר לא עומדת על הפרק כעת. פתאום, באופן בלתי צפוי, נפטר הקיסר הרומי, ומיד לאחר מכן מגיעה ידיעה על ביטול עונש המוות לרשב"י ואלעזר בנו. הם יוצאים מהמערה עם מחשבה אחת בלבד. הספר חייב להיכתב בזמן הקצר ביותר. ויש לכך סיבה טובה. הם יודעים שתוך זמן קצר עם ישראל עתיד לצאת לגלות בת 2000 שנה. והספר חייב להיכתב עד אז. ספר הזוהר. הספר ייכתב כאן, במערה, על ידי רבי שמעון ו9 תלמידיו. אבל קודם עליהם להיכנס למערה. אתם בטח חושבים, בסדר, מה כל כך מסובך בזה? שיכנסו למערה ויכתבו. למה הם מחכים? הם מחכים בגלל התנאי שניצב בפניהם. על הספר להיכתב
בלב אחד. אבל מה זה אומר ש10 מקובלים צריכים להפוך להיות כמחבר אחד? איך הם יכולים לעשות את זה? איזו ברית הם צריכים לכרות ביניהם? עד כמה הם צריכים לרמוס את האגו שלהם, את האהבה העצמית, את עצמם, כל אחד ואחד מהם, כדי להצליח להתבטל אחד בפני השני. אבל זהו התנאי ההכרחי והחשוב ביותר. תחשבו על זה. אותו תנאי נדרש מעם ישראל בעת קבלת התורה. התורה, ספר הספרים. זהו התנאי שניצב כעת בפני רשב"י והתלמידים שלו. באיזה גובה רוחני יהיה הספר שהם עומדים לכתוב. הם מבינים זאת היטב, וכורתים ברית אחים ביניהם. מצוידים בברית, הם נכנסים למערה הצרה שנפתחת בפניהם לרווחה. כאילו יצאו לחלל הפתוח. לכל אחד מהם יש תפקיד ייחודי משלו בתהליך הכתיבה. ואלו שמותיהם: רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר, רבי יוסי, רבי אבא, רבי יהודה, רבי יצחק, רבי חזקיה, רבי חייא, רבי יוסי ורבי ייסא. לא לחינם הם התכוננו זמן רב כל כך. הם גילו שכדי לכתוב אפילו את האות הראשונה, שכדי להתחיל להתקרב לקלף הנייר הראשון, נדרשו להם שעות, ימים, חודשים של הכנה. נכתב בספר הזוהר, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. בהתחלה הם מרגישים כאחים. אלו הם החברים בשעה שיושבים יחד ואינם נפרדים זה מזה, אבל פתאום בתחילה הם נראים כאנשים עושי מלחמה שרוצים להרוג זה את זה. לפני רגע הם היו כאחים שמבינים זה את זה ואוהבים זה את זה, ופתאום הם שונאים? הם מוכנים לשרוף זה את זה. איך זה ייתכן? בדיוק מהסיבה הזו הם כרתו ביניהם ברית אחים, כדי להחזיק בה בזמנים של חושך ושנאה. רשב"י ותלמידיו מבינים ויודעים היטב שכדי לכתוב את ספר הזוהר צריכה להתגלות בפניהם התהום לכל עומקה. שיתגלה ביניהם פירוד, שהם יהיו כאויבים הנפרדים לחלוטין זה מזה. כל זאת בגלל שהם חייבים לעבור על בשרם את כל מה שיעבור על העולם כולו בעתיד. הם צריכים להרגיש את השנאה הזאת לעומק, עד לעצמות ממש, כדי שיוכלו להתעלות מעליה ושוב לחזור לאהבת אחים. ולאחר כך חוזרים להיות באהבת אחווה. לא, זה לא קורה מיד, אבל הם כבר יודעים מי הוא זה שמבעיר את השנאה ביניהם, ולמה. והם פונים אליו, לבורא, ומבקשים עזרה. הבורא מקשיב לדיבורם, ויש לו נחת, והוא שמח בהם. הבורא מכסה באהבה על כל הפשעים. בצורה כזו הוא מתגלה להם, ככוח שמחבר אותם לאחד שלם. וכתוצאה מכך הם מקבלים את האפשרות לכתוב. הם היו מסוגלים לכתוב את ספר הזוהר רק כשהתעלו מהנפילות, מעל התהום שהפרידה ביניהם. ואז כשזה קרה, העט התרומם לפתע ונגע קלות בקלף, הוליד את האותיות, המילים והפסקאות הקסומות של הספר האדיר הזה. החוכמה שהאדם צריך לדעת אותה, לדעת ולהסתכל בסוד הנשמה. מהי נפש שבו ומאין באה, ועל מה היא באה בגוף הזה, שהוא טיפה סרוחה שהיום כאן ומחר בקבר. לדעת העולם שהוא נמצא בו, ועל מה יתקן העולם. ויסתכל בסודות העליונים של העולם העליון, לדעת אדונו, וכל זה יסתכל האדם מתוך סודות התורה.
הם כתבו ממרום האהבה, ממרום ההשגה השלמה של הבורא. אי אפשר היה לכתוב ספר כזה בשום צורה אחרת. הם הטמינו בספר הזוהר כזו עוצמה, כזה כוח של חיבור, שיוכל לחבר גם את הבלתי ניתן לחיבור. הם חשבו עלינו כשכתבו את הספר. עלינו, המפורדים, הנלחמים זה בזה, השונאים זה את זה. הם ידעו שיגיעו זמנים של מלחמות בלתי פוסקות, שבהם הקרובים יהפכו לרחוקים, לאויבים, והשנאה תשלוט בעולם. הם ידעו שננסה את כל הפתרונות האפשריים לבלום את ההידרדרות, וניכשל, נתייאש, ונפנה לעזרה. ואז יגיע זמנו של ספר הזוהר. דווקא אז הוא יתגלה כמדריך להתעלות מעל הרע. אבל עד שלא נגיע למבוי סתום מוחלט, אסור לגלות את הספר. עד שלא נבחח לדעת שאנחנו עבדים של האגו. עד שלא נרצה לצאת מהעבדות. עד אז, הספר צריך להישאר נסתר. וזו הסיבה שדווקא רבי אבא נבחר לכתוב את הספר. הוא היה היחיד שידע כיצד להסתיר את המידע הרוחני, כך שלא השתמשו בו טרם זמנו. רבי אבא עשה את עבודתו נאמנה והסתיר את עוצמתו. מגילות הקלף שעליהן נכתב הספר הוחבאו היטב על ידי הכותבים. הספר שכב במסתור מאות שנים, הרחק מעיני אדם, מחכה לרגע הנכון להתגלותו. ואז החל להופיע לפתע במקומות שונים ברחבי העולם. חלקים קטנים ממנו יופיעו פתאום בשוק המזרחי בירושלים במאה התשיעית, בספרד במאה ה-12, בצפת, איסטנבול, מצרים, פראג, עד שבחלוף 2000 שנה הוא ייפול לידיו של המקובל הענק, הרב יהודה אשלג. הרב אשלג הוא שיכתוב פירוש מלא לספר הזוהר, ויקרא לו בשם הסולם. הסולם שמוביל אל האור שנמצא בספר. הוא מספר לנו איך להשתמש בכוח הזה. המקובלים הציבו לכך 4 תנאים שעלינו לקיים. התנאי הראשון הוא לא לנסות להבין את הזוהר דרך השכל. את הזוהר קוראים דרך הלב. הוא לא מיועד ללימוד שכלתני, לרכישת ידיעות חדשות. הוא מיועד לעזור לנו להשתנות. תנאי שני, ספר הזוהר לא מדבר על עולמנו הגשמי. הסיפורים המסופרים בזוהר אינם סיפורים. השמות אינם שמות של עצמים ואנשים. הזוהר כותב על המצבים הפנימיים שאנחנו עוברים כשלומדים מהספר וסופגים אותו בתוכנו. תנאי שלישי, בזוהר טמון אור שמשנה אותנו. אם אנחנו רוצים להשתנות, אם אנחנו רוצים שהשנאה לא תבער עוד בתוכנו, שהאגו לא ישלוט בנו, אז במידת ההשתוקקות הזאת, כשאנחנו קוראים את הספר, אנחנו מושכים על עצמנו את האור שטמון בו, והוא מזכך את הנשמה שלנו. תנאי רביעי, כאיש אחד בלב אחד. כך נכתב ספר הזוהר על ידי 10 מקובלים, וכך עלינו לקרוא אותו. אז למה אנחנו מחכים? אנחנו מצפים למשהו טוב שיקרה מאליו? הספר מונח לפנינו, בואו ניקח אותו, נפתח אותו, ונתחבר לאותו הכוח הנסתר שטמון בו. עלינו לדרוש ולרצות שהזוהר יחבר אותנו באותה מידה שבה מחברי הספר היו מחוברים. ואז נרגיש מה שהם הרגישו. אושר אמיתי, אחדות, עולם מלא באהבה והרמוניה.